שלום, אני המתווכת. נעים מאוד להכיר. שלום, תודה על המאמצים שאת עושה בשבילי. בשמחה, זו העבודה שלי. לפני שנראה את הדירה, בוא תחתום לי בבקשה על המסמך הזה. מה זה? זהו אישור שמוכיח שאתה הגעת לדירה הזו דרכי. ואם תחליט לזכור אותה, אתה צריך לשלם לי עמלה. אין בעיה, אבל אל תשכחי שהבטחת לתת לי הנחה. כן, זה כתוב כאן למטה. הנה, חתמתי. עכשיו בואי נראה את הדירה. אז כמו שדיברנו, זו דירה עם 3 חדרי שינה, סלון ו2 מרפסות. אם יש לך שאלות אתה מוזמן לשאול. יופי, רציתי לדעת אם יש דוד שמש. כן, יש, והוא גם חדש. בסדר, אני רואה שחדר האמבטיה משופץ. זה טוב. גם המטבח עבר שיפוץ, והכל כאן חדש לגמרי. אני מבין שבעל הבית הסכים לרדת למחיר של 5,800 שקלים לחודש. כן, אבל זה לא כולל חשבונות, ועד בית וארנונה. ומה עם תיקונים שאולי אצטרך בזמן תקופת השכירות? זה תלוי איזה סוג של תיקונים. אם זה משהו שקרה בגלל שימוש סביר, אז בעל הבית ישלם. אבל אם זה משהו שקרה בגלל שימוש לא נכון, אז אתה משלם. זה כתוב בחוזה השכירות? כן, אל תדאג, הכל כתוב. בסדר, אני צריך לחשוב על זה. אין בעיה. אבל בבקשה, תחזיר לי תשובה השבוע.